ערב טוב, סיימנו את הפגישה הקודמת בדיון מדוע איוב נזקק פה לדבר על רשע וטוב לו. אנחנו פה בפרק כ"א, וכפי שדיברנו פעם קודמת, איוב כאן הראשונה אכן מתמודד עם רשע וטוב לו, ולא מתלונן על גורלו בלבד, אלא פונה ישירות לענות לרעים לגבי רשע וטוב לו. פעם קודמת דיברנו מדוע הוא עושה זאת, עכשיו נתייחס ישירות לתכנים שלו. וכאן איוב, הוא מציג תמונה שונה לחלוטין מזה של הרעים. הרעים הציגו איזושהי תמונה מאוד מרשימה על הרשע שלא ישן טוב בלילות. הרשע שמצליח אבל בסופו של דבר חייו אינם חיים, יש לו מיליונים אבל הוא צריך שומרי ראש ומאבטחים והוא אף פעם לא יודע מתי הוא יקרוס ומתי הוא יאבד את עולמו ועוד כהנה וכהנה. עכשיו כפי שכבר אמרנו בעבר אלו תאונות שמוכרות ידועות לנו אפשר גם לפתוח עיתון ולראות תופעות דומות ולא רק להקשיב לצופר או אליפז מצד שני, גם מוכרים כמובן כמחירים, וזו בעצם הבעיה, שזה לא שחור לבן. יש רשעים שמאוד מצליחים בסוף מתמוטטים וגומרים את חייהם בכלא, או מחסלים אותם, או הם לא ישנים טוב בלילות, ויש רשעים אחרים שקרבם בתיהם לעולם, שהם על פניו מאוד מצליחים. ולכן כל אחד יכול לטעון מהמקרה שהוא מכיר. כמובן שככל שמדברים על הגמול, הטענה להגיד שרוב הרשעים סובלים, הוא לא תמיד מספיק. כי אנחנו, גם אם יש ש... חלק מהשמצליחים, זה עדיין מייבא קושייה על ההשגחה והגמול. אם אדם רוצה לטעון איזו השגחה כללית, אולי זו פחות קושייה. אם אדם רוצה לטעון לגבי השגחה פרטית, וכפי שדיברנו פעם קודמת, זה חלק מהטענה של איוב. חלק מהטענה שלו היא מדוע כלפיו יש השגחה פרטית כל כך נוקבת, ואם באמת מניחים השגחה פרטית, אז גם שחלק שמצליחים זאת תהיה קושייה. בכל אופן, איוב יכול לבוא ולהציג תמונה א', האם תמונה ב', כמו כל ויכוח כזה. כל אחד מדבר מתוך המציאות, המציאות מורכבת, אחד מזהה תופעה א', וזה נכון, אנשים מזהה תופעה ב', ושאלה מה המשמעות של ריבוי התופעות היא בעצם השאלה הקריטית, ולכן איוב מרשה עצמו לסתור את דבריהם, שבואו נראה את התמונה שהוא מסרטט פה לגבי הרשעים. זה פרק כ"א, פסוק ז', מדוע שהם יחיו עתקו כוונה התבססו, גם גברו חיל, זרם נכון, לפני, זרם נכון לפניהם עמם, וצאצאיהם לעיניהם. שוב פעם, ברור, ובריגוד אליי, שזרעי נהרג וצאצאיי נעלמו. בתיהם שלו מפחד. ופה כמובן עונה לטיונים שעלו פה הרבה בתביעי הרעים, שרעים הרבה מאוד ניגנו על הנקודה הזאת. שאולי הרשע יש לה הרבה כסף בבנק, אבל הוא לא ישן טוב בלילה, והוא כל הזמן בפרנויה שיפגע. אז הנה אומר בתיהם, שלום מפחד, גם ישנים טוב בלילה, ולא שבט אלוהל, הם שבט כמובן משון מקל או מכה, שורו ייבר ולא יגיד, היינו השור, שזה בעצם הנכס, נכס משמעותי בתקופתו. השור מצליח, היא באה ולא יגיל, הוא מוציא ולדות, תפלט פרתו ולא תשקל, ישלחו כצאן, אבי להם, אבי להם פה כנראה משון עולה להם, וילדיהם ירקדו, בקיצור הביזנס הולך מצוין, המרעה, השברים, הפרות, הצאן, הכל מצליח מאוד, ייסעו בטוב וכנוב, ויסמכו לכל עוגיו, הם יכולים בלילות לשמוח ולחגוג, יבלו וטוב ימיהם, ביטוי אחד מיני רבות מספר איוב שנכנס לקסיקון שלנו ב... מבלי לדעת מאיפה וברגע עכשיו וברגע שאול יחתו הכוונה יבוא היום הם ימותו איוב לא טוען שרשעים יאכילו לנצח הוא כן טוען שהם ימותו בשלום יבלו בטוב ימיהם בניגוד למה שאתם טוענים שימיהם אינם טובים יבלו בטוב ימיהם וברגע שאול, ברגע שצריך לרדת לשאול, הם ירדו לשאול, כמו אדם שנפטר מן העולם בשיבה טובה. ויאמרו לאל, סור ממנו, ודע דרכיך לא חפצנו, אנחנו מסתדרים היטב בלעדיך. מה שדע כי נעבדנו, ומה נועיל כי נפגע בו, נפגע בו מלשון תפילה. מעניין, כי כפי שהעלנו פה ממש ממש בתחילת הסדרה הזאת, כללית עולם התפילה חסר מספר איוב. גם את איוב לא נמצא מתפלל כמעט. זה מעניין שדווקא פה כשהוא מדבר לגבי הרשעים, הם לא צריכים להתפלל. זאת אומרת שאחרים כן צריכים, וכאמור עולם התפילה יחסית נעדר מהספר הזה בכלל. איזו בידיים טובה בצד איזשהו מרחק. פה יש בסוג קצת בעייתי, אני שם אותו בסוגריים, כי בסופו של דבר הוא לא... הוא לא ישפיע פה על... עיקר המהלך, יש נקודה אחת, הן לא בידם טובה, אומר רש"י בתמיהה, הצד ראשון מחכה ממני, לפעמים רשעים, כהן רש"י, איוב אומר פה בסוגריים, אומנם כל זה נכון, ואני לא שמה, וזה כמובן משפיע מאוד על דמותו, רש"י, איוב היה משבח בעצמו שראה אותם ולא נמנע עימהם, כמה נר רשעים יידח, ויבוא עליהם הוא רעידם. מעטים, זה כבר משום בתמיהה. כמה רשעים באמת עונים לתיאור שאתם תיאלתם? יש כמה כאלו. אמרתי קודם, כשבימים ראייה אנקדוטלית, אז כל אחד מביא, ויש מקרים כאלו, יש מקרים כאלו. טענתו היא, זה לא הרבה. כמה נרשעים ידעך, ויבוא עליהם מועידם בודדים. חבלים מחלק מהפו, יהיו כתב לפני רוח, כאילו כמה יש כאלו שהם כתב לפני רוח. כמו שאתם טענתם, וכמה כאלו שיש, וחמוץ כנפתו סופה, אלוקה יצפון לבניו ועונו, כמה יש כאלו שהקדוש ברוך הוא באמת uh, משלם אליהם לרשעים, אומר רש"י, בתמיה וכי מידי, והוא לא רשוי לצפון, הקדוש ברוך הוא ישלם וידע. בקיצור, אין הרבה, א' אומר, אין הרבה כאלו. בית, בא, אז תנחת, הוא מתמודד עם תנת הרעים, יש רשעים בודדים שאכן נשבים את המחיר. לא מספיק בשביל לשכנע אותי בצדקת ההנהגה וההשגחה, וכאמור, מי שרוצה יכול לטעון שגם מספיק אחד כזה. אבל ודאי וודאי שיהיה טוען שהרוב לא כך. עכשיו הוא בא להתמודד עם תנחת של רעים. וזה פה מציב, או מציב שאלה משמעותית. כי מה חפצו בביתו אחריו, ומספר חודשיו חוצצו. הוא אומר, איוב, אתם טוענים כל הזמן, שאם הוא לא ישלם את המחיר, בניו ישלמו את המחיר. אם לא בדור הזה, בדור הבא, בעוד שתי דורות. בסופו של יום, המחיר ישולם. יש ואז יש צדק אלוקי בעולם וכולי. עובדתו אליהו, את מי זה מעניין? בטח לא את הרשעים. כי מה חפצו בביתו אחריו, ברגע שהוא יעזוב את העולם, חייב טובים. אני כד כי מה הוא חושש, וחפץ בביתו לאחר מותו לדאוג בחייו, בפורענות העתידה לבוא עליהם, זה כבר לא מעניין אותו, הוא כבר מת, לא מעניין אותו אם הנכדים שלו יסבלו או לא. אני יודע אני אקח את אותו ראיין מהרמב"ן, מה יחוש לביתו אחר הנה לא ידאג לצער הבנים, לא ישמח לטובם, ואין לו חפץ. ברגע שהוא עוזב את העולם, אז uh, הוא כבר איננו, לא מתעניין, לא מפריע לו, ממילא כל טענתכם על העתיד היא לא מעניינת. אוקיי, ואז הוא ממשיך שוב פעם את החייו הטובים של הרשע, זה עימות בעצם תומו, כולו שלענן, שענן ושלב, עתיניו מלאו חלב, ומוח רצותיו י... ישוקה, אוקיי, okay. וכולי. זה בעצם מעלה פה שאלה מאוד פשוטה. איוב מניח פה תפיסה מאוד מסוימת של הרשע. הוא מניח רשע שרק מחפש נהנתנות והנאה. רשע כזה, באמת לא אכפת לו רק בדור הבא. יש הרבה רשעים אחרים, יש הרבה רשעים. שרוצים להקים שלשלת ודורם, שבהחלט אכפת להם מבניהם. יש בהם מאוד רשעים, שמה יקרה לבניהם ולכניהם, מעניין אותם. הם רשעים במובן הזה שהם לא מתעניינים בדברים מוכניים, הם לא, הם אומרים להקל, סור ממנו, הם אומרים, דעת אחריכל לא חפצנו. זה איננו אומר שלא אכפת להם על עתידם. זה... יש, אפשר לומר ככה, יש איזשהו uh, רצון אנושי טבעי גם לרצות בטובת הילדים והנכדים. יש גם דבר נוסף, הרצון לראות את, הנחדים, את, היל... את הילדים והנכדים ממשיכים, זה לא רק ביש את האוהבות דם והם קרובים אליך, זה גם חלק לשמר את מורשתך. האדם מתגבר, האדם גובר על המוות ומתחבר לנצח. על ידי ששאלת הדורות. המיתה זו צריכה תמיד מדבר על זה שאיבר המילה הוא אשנב לנצח. דרך יחידה לגבור על המוות זה על ידי הולדה. כי אז הבן ממלאת מקומו, הוא נכנס תחתיך, כשנה כתוב בספר תהילים, תחת אבותיך יהיו בניך תשיתם מול בכל הארץ. אז כאשר הבן נכנס תחת אביו, דור הולך ודור בא. והמשפחה ממשיכה, והיא לא נעלמת, <coughs> מה זאת אחרת, אם <coughs> טרגדיה נגמרת במוות, קומדיה מסתממת בחתונה, כי החתונה אחרי זה מביאה על ידי הולדה, והולדה ממשיכה, והרשע בהחלט רוצה גם את הנצחיות הזאת. ולכן, הטענה הזאת היא מאוד בעייתית, היא עוד יותר בעייתית בהתחשב באדם שפגשנו קודם. יואו, אחד שאמר שאמרתי, ואני אמרתי, גאולי חי ואחרון על עפר יקום. האדם שיחיה בעוד אלף שנה יצדיק אותי, דיינו. אז uh, הוא יכול להבין שגם הרשם חושב במונחים דומים, שהוא רוצה גם כן שהאחרון על עפר ימשיך לזכור אותו. באמת, הרצון ניזכר להקים, מספיק לסתכל על הורדוס. בנה מרד, uh, <coughs> רשם מרושע. אבל שבנה פה בניינים, שרצה שיזכו אותו לנצח. אז זה לזכור אותו, אבל כאמור חלק מהילדים והבנים זה כך. זאת אומרת, מה היות, ההנחה של איוב, אם ההנחה היא שהענישה היא לא פוגעת ברשע, זה כאמור תלוי ביחסו של הרשע לילדיו. ואם ההנחה היא שזה פוגע בהנצחה, זה על פניו די חשוב לרשע. הטיעון הזה הוא טיעון מאוד בעייתי, וכאמור, מי שטען, אני אמרתי, יכול להיות יקום, עוד יותר בעייתי. עכשיו, בוא מרד, נמשיך עוד שתיים-שלושה פסוקים, ננסה לראות פה את מכלול הטיעונים שלו. כאמור, תיאר פה רשע, שלא אכפת לו מה קורה אחריו, אחריו המבול, בינתיים הוא טוב לו, כי מה חצו ואתו אחריו, וכמובן, כל זה, בסופו של דבר, או נאמר ככה, כפי שאמרנו בתחילת הפעם הקודמת, יהיה בסופו של דבר לא מתעניין פה רק ברשע וטוב לו, מה זה אומר על הגמול וההשגחה, בסופו של דבר אכפת לו מה זה אומר באופן יחסי, ופה סוף סוף הוא מגיע לנקודה הזאת, זה בפסוקים כ"ד כ"ה כ"ו, או נתחיל מכ"ג, זה עמוד בעצם תומו הרשע והוא כולו שאנן ושלב עתיניו מלאו חלב ומוח עצותיו ישוקה וזה הצדיק שטוב לו ימות בנבש מרה, רע ולא אכל בטובה יחד אלפי ישכבו ורימה תחסר להם עם אחרות מה שבעיקר מפריע פה זה רשע וטוב לו צדיק ורע לו הקומבינציה אפשר כמובן לבוא ולטעון מרשע וטוב לו בלי ה... הטענה הזאת. את ‫אצלך הראשי מקוממת. אבל אם אתה בעיקר תמה, או אם עיקר עניינך באמת, זה בגורלך, מה שעובר עליך, ‫אזי בעיית ה... ‫לשב ולעומת הצדיק ורע לו, היא באמת הבעיה. וכאן מרת, אני חושב שזה מקצת באמת... לבוא וקצת לדבר כללית על הדילמה הזאת. הפסוק הזה באיוב, הפסוקים האלו באיוב, זה עטיליו מלאו חלב, עוצר שוקה, זה מות בנפש מרה ולא אכל בטובה, יחד אפר ישכבו, כמה לוקח אותנו פסוקים בספר קהלת. ניקח בעיקר שני פסוקים, פרק ח', פסוק י"ד, יש הבל שנעשה הארץ, אז שיש צדיקים שמגיעים כמעשי רשעים, ויש רשעים שמגיעים כמעשי הצדיקים, והיינו גם ההנגדה הכפולה הזאת, צדיקים שמגיעים כמעשה רשעים, צדיק ורע לא, ויש שם שמגיעים כמעשה הצדיקים, כוונה רשע וטוב לא, אמרתי שגם זה הבל. ושיבחתי את הס... אוקיי, ופסוק נוסף, פרק ז', פסוק ט"ו, את הכל ראיתי בימי הבלי, יש צדיק עובד בצדקו, ויש רשע מעריך ברעתו. אז יו, הוא גם כן מנגיד את שני הדברים, וצריך להוסיף את זה כפסוק משלים את התורה של האדם ועולם החי בכלל, סוף פרק ג' כי מקרה בני האדם ומקרה הבהמה ומקרה אחד להם, כי מות זה, כן מות זה, לכל, ומותר האדם מן הבהמה אין, כי הכל עבה. אז uh, קהלת בשלושה מקומות מדבר על בעצם מה שאדם עושה פה, הוא לא מועיל. צדיק ורע לו, חשב וטוב לו. שיש לדבר פה על פסוקים אחרים מקהלת, שמה שעושה לא מועיל. אבל פה זה משהו אחר, זה רק שלא מועיל. דהיינו, לא כדאי להשקיע, כמו שהוא כותב שם במקומות אחרים, למה? בגלל uh, שאחד, uh, שאתה מוריש בסוף את ה... Uh, אתם מוריש בסוף את ה... Uh, את הנכסים לאנשים האחרים, uh, אלא uh, פה באמת הוא אומר יותר מזמד, <coughs> כי כשהוא אומר, יש אדם שעמלו בחוכמה ובדת ובכישרון, אדם שלא עמל בו ייתנו חלקו, גם זה הבל ורעה רבה, ויש עוד הרבה... כי מה הובל האדם בכל מלוא ורעיון ליבו שעומד תחת השמש <coughs> כל זה רק אומר שחבל להתאמץ בעולם אבל כשנדבר על עכשיו uh, וטוב לו זה לא רק שחבל להתאמץ אלא כפי שהקראתי קודם איש הבל שנסע לארץ uh, ו... ויש לי... <coughs> שיש צדיק עובד בצדקו ורשע מריך ברעתו הבעיה היא כבר בעיה להשגחה היא בעיה דתית מוסרית ולא רק אל תתאמץ אלא עכשיו כאמור השאלה הזאת עולה גם בהרבה מקומות אחרים היא עולה בספר תהילים היא עולה בעוד כל מיני פרקים עושים לתנ״ך מדוע רשע וטוב לו לא. אבל פה נשים לב להבדל הזוויות המסקנה, אפשר לקחת זה למקומות שונים. אני עובר שנייה אחת לטילים ע"ג. טילים ע"ג, אז נאמר שם כך, מזמור אסף אף כתוב לישראל אלוקים לברי לבב, ואני כמעט נטיו רגליי כעין שופכו אשורי, כי קינאתי והוללים שלום ודשאים ארא, כי אין חרצובות למותם ובריא אולם, מאוד מאוד דומה לפסוקים שלנו, ואמר אנוש אינם הוא, ואם אדם לא ינוגעו, דהיינו הראשי מצליחים, לכן ענקתם גאווה, יטוב שיט חמס למו, הם בריאים, הם שמנים, הם נהנים מכל טוב, אין להם דאגות, יצא מחל, מחלב עינמו, עבו משכיות לבב, ימיקו וידברו ברע עושק ימיקו וידברו ברע עושק ממרום ידברו שתו בשמיים פי יום ושם תהלך בארץ כמו שגם כתוב אצלנו שאומר הקדוש ברוך הוא דעת רכה לא חפצתי ואימו לאל סור ממנו ודעת רכה לא חפצנו מה שתדע כי נבדם אמרנו איל כי נפגע בו טוב גם שמה שתו בשמיים פי ושם תהלך בארץ ואמרו איכה ידע אל ויש דעה בעליון, אוקיי. עכשיו, לכן ישוב עמי הלום, עמו הלום, וממה לימצתו לב, ואמרו איכה ידע אל ויש דעה בעליון. הנה אלו רשם ושתביא עליהם השיגו חיל, אך ריק זיקיתי לבבי, ואחץ מקיון כפיי, והיא נגוע כל היום, ותוכחתי לה בקרים. אם אמרתי, אספרה, כמו, הנה דור בנכר בגדתי. אם אני אספר את זה כמו שצריך, דור בנכר בגדתי. גם פה הרשע שמן וטוב ומבסוט ולא דואג ולעומת זאת הנה אדושה משתווה מסיגו חיל לעומת מי שזיקה לבבו ורחץ בגיון כפיו והוא נגוע כל היום וסובל כל בוקר עכשיו אפשר כמובן למשוך את זה במקומות שונים תהילים משה זה שני מקומות מקום אחד קינאתי והוללים, שלום משה מראה, לא ברור פה אם קינאתי הכוונה, אני רוצה להיות כמוהם, למה לא? משתלם. או שקינאתי פה, אומרת, יש לי קושיות, או זה מאלץ לי מחשבות. אני חושב שגם פה ניתן לדבר על קינאתי במשון שאני רוצה להיות כמוהם, למה לא להיות כמוהם? אני מקנא פשוט. אבל, אם כי כאמור, קינאתי גם יכול להיות, אני מקנא לשמך בגלל ההוללים, אבל מה שאוה הפשט פה, זה ברור מה שקורה בכל ספר משלי. כל תחילת ספר משלי זאת התמודדות בעצם עם הטענה שהפשע משתלם. כאילו משלי כל הזמן אומר, אל תלך אל... אל תלך בדרך רעים, בני אל תלך בדרך איתם, מנע רגלך מנתיב התם, זה לא משתלם, לא כדאי. כל הזמן מטיף, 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 אל תלך אחריהם, זה לא משתלם. המשתמע במובלע, שאם זה היה משתלם, הוא לא היה לו מה לטעון. כאילו כל האבא שמבקש מהבן שלו שישמע לתוכחתו, וישמע את המוסר שלו, המוסר בעצם מאוד תועלתני, משתמע, שאם התועלת הייתה להיות רשע, אז בסדר, לא היה לו מה לומר. אז זו בעצם קושייה אחת, או בעיה אחת. אסור שהרשע ישתלם, כי אז אנחנו נקנא בהוללים וכולי. אגב, אליפז התמודד עם זה פה בפרק כ"ב, אני קופץ לפרק הבא לרגע אחד. הסקיינה עמו הושלם, כאילו תשלים הקדוש ברוך הוא. תבואתך, בהם תבואתך טובה. באמת, אם אתה תלך מקדוש ברוך הוא, אז תבואתך טובה. דילגתי כמה פסוקים. ויש שדי בצריך וכסף תועפות לך. כי אז השדי תתענק ותישא אלוהיו על פניך, תתיר אליו וישמעכם ומדרכת תשלם ותגזור עומר ויקום לך וידרכך נגעו. קיצור, כדאי להיות עובד השם, כי כסף תועפות לך. כי איך קוראים לזה? כי מה אם תבואתך טובה? אם תשלים עמו, אז תבואתך טובה. אז זו בעצם עכשיו בעיה אחת. וכמובן אפשר גם לשאול את זה קריאת שמיים באיזשהו מקום. וכנאי שמות תשמע מצוותיי, ושפת דגנך ותרשך ויצריך. זו בעצם סוג אחד של בעיה. יש אבל בעיות אחרות. ומעבר לבעיה של אני מקנא ואני רוצה לקרוא הרשע כי רשעים הולך להם. אלא נתמקד, נחזור פה עכשיו לטילים ולקהלת. טילים, או צריכה או קהלת, אומר, בעצם זה הבל, מה זה אומר? זה אומר שהעולם לא שווה. אם יש צדיק אם יש צדיקים שמגיע להם כמעשה הרשעים. אם... אם... אם את הכל ראיתי בימי הבלי, יש צדיק ובצדוקו של השם עריך ברעתו, אל תהי צדיק הרבה, כי זה הבל. ובפסוק הבא יותר מפורש, שם בפרק ח׳ יש הבל אשר נעשה על הארץ שיש צדיקים שמגיעים כמעשה רשעים ויש שם שמגיעים כמעשה הצדיקים אמרתי שגם זה הבל מה המסקנה? בוא נפרוש מן העולם אם העולם הבל, זאת אומרת הציניות, ה... בעצם הרעיון שלא משווה בשביל הרמב"ן שהקהלת מהביל את העולם מהביל, העולם לא שווה קהלת בא ואמר העולם פשוט מקום דפוק, מקום מה לחפש בו? הבל! אם אותה דמי הבא בעין, כי הכל הבל. כרגע כן, לא נכנס לפשוט קהלת, האם זה עד כמה משקעת איזה בסוף, במסקנת הספר? אבל בסופו של יום, מה שקהלת טוען, מה שאני רואה פה, גורם לי להסתכל מבחוץ. אני בעצם, זאת אומרת, זה גורם לי לפרוש מן העולם, להסתכל על העולם מבחוץ, חבל להתאמץ, צריך מרד, לא כדאי להשקיע, לא כדאי להתעצבן, כל ההישג הבל. תהילים מדבר על משבר דתי מצד, מה זה אומר לקדוש ברוך הוא, כשאני חוזר לפרק ע"ג, לכן ישוב עמו הלום, וממלא יימצו למו, ואמרו, איכה יד האל ויש דעה בעליון. הנה, דהיינו, זה מתיר סימן שהגדול על ההשגחה. מה, איך אני יכול לומר שיש דעה בעליון, אם אני רואה כזה, כזה רשע בעולם. אני אומר שכל העולם בעצם לא מסתדר, אני אומר, זה הכל עזוב למקרים. ואיכה ידכא ויש דעה די... בעליון. בזוויות אחרות אפשר לדבר חילול השם. אפשר לדבר שאם רשעים מצליחים ומשגזגים והם מכחישים את הקדוש ברוך הוא זה חילול השם. כאילו הם מצפצפים עליו, כאילו הם גוברים עליו. נימה הזאת בולטת מאוד בתהילים בפרקים שלאחר מכן, ע"ד, ע"ט. אומנם מדובר שם גם ברשע שתוקף את הקדוש ברוך הוא כביכול שעגו צורך בקרב מועדיך שמו את אותם אותות יבדק יביא למעלה פספח עץ קרדומות אמרו בליבם ספקו מודיעל בארץ אותנו לא ראינו אין עוד נביא ואז הפנייה של המשורר עד מתי אלוקים יחרב צה ינאץ אויב שמך לנצח והוא מדבר על קדוש הקדוש ברוך הוא, זכור זאת אויב חירף השם, בעם נבן יצאו שמך, וכנ"ל בפרק ע"ט, דברים מאוד דומים. "היינו אכפי שמונה כזה סביבותינו, אדמה השם תנף לנצח, תבער כמו אש קינתיה" אה, סליחה, מפסק, זה לא חשוב. למה יאמרו הגויים, אהיה אלוהיהם, יוודא וגויים אלינו, נקמד עמדיך, שפוך. דיינו חילול השם. אלו הרעיונות שמופיעים כאמור במקומות אחרים. איוב אבל נדמה לא באף אחד מהמקומות הללו בהכרח. איוב לא מדבר על הבל. ופה נקודה שחשוב לציין, ראינו שבפרק י"ט הוא חוזר לייאוש עמוק. פרק רף אלף הוא יוצא מהייאוש. פה זה איוב הלוחמני עוד הפעם, זה איוב שלא מיואש אלא כועס ומבחינה זאת אפשר להגיד ברוך השם הוא עזב את יאושו והתקדם כבר לכעס אז איוב, ה... הוא... איוב הלוחמני הוא מצב נפשי בריא יותר משהיה בפרק הקודם הוא בטח במקום של קהלת, קהלת במקום של ניתוק והסתכלות מבחוץ על העולם הוא בטח על הקדוש ברוך הוא ואיוב, מת קהלת מסתכל, אוקיי, יש לו הערות, תובנות על החיים. כאילו, מספר תובנות על החיים, הוא כאילו יושב באיזה מסיבת קוקטייל ואומר כמה הערות שהוא ראה בימי הבלור. איוב מדבר בדם הנפש. הוא גם לא נמצא במקום של... בסופו של הוא גם לא נמצא במקום של... אמרתי שמשלי. שמשלי בא ואומר, שאם כך, אני אהיה כמו הרשעים. איוב לא שם. יש פסוק ש... כפי שצטרתי קודם, הוא כותב פה. היי, לא ובינם טובה, מצאת רשעים מרחקה מני. אני לא במקום הזה, אני כועס אבל. אבל זה לא שאני רוצה להיות כמוהם. הצד רשעים מרחקה ממני, ואומר רש"י. איוב משוייך בעצמו שראה אותם ולא נמנה עימהם. אז איוב לא רוצה להיות קינאתי והוללים. זה הוא לא טוען, הוא כן טוען שהוא פגוע מהקדוש ברוך הוא. טוב, נשאיר אתכם באמצע המתח, ופעם הבאה בעזרת השם נחזור לנקודה שעצרנו בה.